המטרה שלנו להגיע למצב שכל אחד ואחד מכם במשך היום יום שלו יזהה, לפעמים זה יהיה לאחר מעשה, לפעמים זה יהיה תוך כדי מעשה, ולפעמים זה יהיה ממש כמעט לפני, לראות איזה רגשות עולים לי, איזה רגש כרגע עלה לי, האם זה פחד, האם זה כעס, האם זה ריצוי, האם זה כל מיני רגשות, כדי שנוכל להסתכל עליהם, לקבל אותם, ואז להיפרד מהם. כדי שאני אוכל להיפרד מצורות אנרגיה כאלה ששולטות בי, אני חייב קודם כל להעלות אותם לשולחן העבודה, אני חייב קודם כל להכיר בהם. בעצם הסיבה שכל הרגשות והדובים והנמרים נשארו לי בתוך המערכת, היא בגלל שאני סירבתי להרגיש אותם. כל דבר שאני לא רוצה להרגיש, אני בעצם מקבע אותו. זה בעצם הכלל הברזל של כל מה שאנחנו עושים פה. ואני אעלה את הרגש הזה למעלה, אני אציף אותו, ואני עכשיו יוכל לראות אותו, להסתכל בו ולראות אותו ולשמע אותו. אז אני אראה שהצורה האנרגיה הזאת שנקראת כעס, שכנראה גם נמצאת אצלי מעבר, אבל כרגע שאני מודדת עם הכעס הזה, אם אני אברח מזה, זה לא יעיף את זה, זה להפך, רק יקבע את זה בפנים. ברגע שאני לומדת להציף את זה למעלה, עכשיו אני יכולה לתפוס את זה, וזה מה שאנחנו עושים פה, וללמוד על ידי הטכניקות שנלמד, ופשוט לשחרר את זה הצידה, להזיז את זה הצידה. עד שלאט לאט אני אפנה את כל אותם מערכות אנרגיה ששולטות בי, ואז אני אהיה נקייה, נקי, אני אהיה נקי בשביל להכיר בעוצמות של האנרגיה שקיימות אצלי בפנים, מתוך ההוויה האמיתית של עצם הנשמה שבי, שזה החלק הלא קמים על. זה משהו שהוא אינסופי.